טוב, אז לפני שאנחנו מחזירים את הלב לבעליו, רציתי לעשות הסבר קצר על הלב. זה לב של פרה. הלב הוא למעשה סוג של משאבה. הוא כל הזמן מתכווץ ואין מרפא. מתכווץ ורפא כמו משאבה. מה שקובע את קצב הלב זה קוצב הלב, הוא נמצא בעלייה הימנית, והוא בעצם מושפע מהולכה חשמלית. ברגע שיש הפסקה, שישית שנייה הפסקה, בעצם מוזרם הדם, ואז יש פולס חשמלי, וזה בעצם נותן את ההתכווצויות. עכשיו אנחנו נראה את זה ככה. יש לנו כאן, זה הצד השמאלי של הלב, זה בעצם חדר שמאל והעלייה השמאלית למטה, וכאן יש לנו את החדר הימני והעלייה הימנית למטה. בעצם העורק, התפקיד שלו להזרים דם מהלב אל כלל הגוף, או מהלב, שזה העורק הימני, שהוא נקרא עורק הריאה, הוא מזרים דם מהלב אל הריאה. זה דם שעשיר בפחמן דו-חמצני. לעומת זאת, אבי העורקים שמזרים בצד שמאל של הלב, הוא מזרים אל כלל הגוף. והוורידים אליהם דרכם מוזרם דם אל הלב. אז יש לנו את הווריד הימני, שהוא וריד נבוב עליון ותחתון, הוא מתחבר לעוד שני צינורות, ודרכו מוזרם דם מהגוף אל הלב, דם שעשיר בפחמן דו-חמצני. ולעומת זאת הווריד השמאלי זה הווריד שמקבל דם עשיר בחמצן מהריאה, הוא נקרא וריד הריאה, ודרכו מוזרם דם אל הלב. עכשיו אנחנו נראה ככה את הלב. כאן מוזרם, זה הווריד הריאה, מוזרם כאן דם אל הלב, ואנחנו נפתח, הוא מוזרם אל החדר הימני. בעיקרון זה נמצא כאן, אנחנו נראה כאן את הכניסה, כאן הכניסה, מוזרם כאן דם, וזה כאשר מוזרם הדם לכאן, הוא עובר מהחדר השמאלי מהעלייה השמאלית אל החדר השמאלי. זה נקרא דיאסטולי. בעצם יש התכווצות של החדרים והרפאיה של ההתכווצות של העליות והרפאיה של החדרים, והדם מוזרם מלמעלה ללמטה, מהעלייה לחדר דרך מסתם שנקרא מסתם מיטרלי, ואז החדר מתכווץ, החדר השמאלי מתכווץ, והדם מוזרם דרך מסתם שקוראים לו מסתם מיטרלי אל אבי העורקים, שזה בעצם מוזרם דרך כאן, וזה מוזרם אל הגוף ומעשיר את הגוף בחמצן. אחרי זה נהיה בעצם תהליך של מסלול של שחלוף גזים בזרם הדם, והדם חוזר אל הלב. הנה הווריד נבוב עליון, הדם זורם לכאן לתוך העלייה הימני. אנחנו נצלם כאן, הוא זורם מכאן לכאן, מהעלייה הימנית הוא יורד לחדר הימני, ומשם הוא יוצא החוצה אל עורק הריאה וחזרה אל הריאות, שם מתבצע שחלוף גזים. כאשר חלילה יש לנו סתימה בעורק כליל הלב, שזה בעצם העורק שמזין את הלב בדם, אז למעשה אין כוח ללב להתכווץ, אין לו חמצן, וחלילה נהיה התקף לב. זהו, שיהיה לכם לב חם וטוב.